רגע, אז לא הבנתי, מי המאמן היותר טוב? אני רון בן ישי, בן 30, אלוף אירופה ואלוף הארץ בפוצ'יבולי. אני יונתן מנשה, בן 34 מרעננה, והפוצ'יבולי הוא המפעל חיים שלי. וביחד הקמנו את מועדון מנטור פוצ'יבולי. האמת שאלה שהמון שואלים אותנו, אז מנשה היה מאמן שלי במשך שנתיים. באיזשהו שלב התפצלו הדרכים בינינו, אבל תמיד נשאר הכבוד והערכה בינינו. וזה בעצם היה בלתי נמנע, עד שהתחברנו ביחד כדי להגשים את החלום שלנו ביחד. מעל הכל הייתי אומר, החומר האנושי, גם של המאמנים וגם של המתאמנים. המאמנים הם בעלי ידע מקצועי, בעלי ניסיון. באמת אכפת להם מהמתאמנים, אכפת לנו מהשיפור של המתאמן. אני חושב שיש פה קהילה של אנשים שרוצים להשתפר ולהיות שחקנים טובים יותר. כל המאמנים שלנו באמת זה אנשים, אחד שבחרנו אותם, עם ניסיון באימון, כאלה שהיו בברזיל ולמדו וחוקרים את המשחק. זו המטרה שלנו בסוף, להפוך ענף שהוא לא מספיק מקצועי להרבה יותר ממה שהוא היום. יש לנו את מרכז האימונים בגליה, מרכז האימונים ברעננה, וכמובן את המקום המרכזי בתל אביב, ופוזלים לעוד מקומות בהמשך. רגע, אז לא הבנתי, מי המאמן היותר טוב? אני. טוב, אני השחקן והוא המאמן.